בעוד יומיים יחזרו ילדי ישראל ללימודים, מי בקפסולות ומי מהבית. אבל מה קורה רגע אחרי שבית הספר נסגר? בימים שלפני הקורונה, שם התחיל תפקידו של החינוך הלא פורמלי. מרבית הנערים ונערות בתוכנית שלנו חברו מעברים רבים בין בתי הספר. המסגרות הנורמטיביות נטשו אותם. ומה הם רוצים בסך הכל? מסגרת שתצליח לראות את מה שאף אחד לא ראה. כמה הם פלא, יחיד ומיוחד. שבוע שעבר החליטו חברי הכנסת לא להחליט, ושלחו את המדריכים של עשרות תוכניות לא פורמליות הביתה, ואת הילדים לרחוב. אחת התוכניות היא מחוברים. שנים. זה באמת כמו משפחה. התוכנית הזאת היא בעיקר על, כאילו, על העזרה לאנשים, נגיד, שהם יש להם בעיות בבית, או כמו לי, שאבא שנפטר. לפני שנה גילו לו שהוא היה חולה סרטן. הסרטן יכל להיות בכל הגוף, והם לא יכלו לעשות כבר כלום. בתוך כל הדבר הזה, איפה מחוברים נכנסים? אז שאבא שנפטר, נכנסתי לדיכאון ממש נורא. יכולה... כל יום הייתי מדברת על מוות, וזה היה פשוט נהיה אובססיבי. כאילו, היא אמרה לי, בואי, אני אקח אנשים ותראה איך זה עוזר, וזה באמת עזר לי. מחוברים הוקמה לפני 4 שנים, אחרי לילה אחד, שבו ההורים הבינו שמשהו חייב להשתנות. בנובמבר 2016, לקראת השעה 10 בלילה, שני נערים החלו לריב ביניהם בחניון בשכונת הר חומה. הוויכוח נגמר במוות של אחד מהם. מנוחה הייתה אז רק בת 11. זה קרה לחבר טוב, קרוב, שנרצח. שמה? נרצח, בשכונה. הם רבו, כאילו הם היו על סמים, ואז הם רבו, ואז אחד פשוט לקח מות ברזל ודפק לו בראש, ואז הוא מת. ככה פשוט במכה? מת, כן. לדעת שבן אדם פשוט מת בשכונה הזאת, ילד שהוא היה... ומישהו שהכרנו. כן, זה כאילו מפחיד. ואתם חוזרות להסתובב פה? שכולה. רק בבוקר, כאילו אף פעם לא בערב, ורק בקבוצות. כן. ולפעמים, כאילו פעם אחרונה שהיינו פה זה 2-4 חודשים. ביי. בוא תצטרף אז. ג'רמי הוא אביה של מנוחה, והוא זה שהחליט שהנוער חייב לצאת מהרחוב, אחרת זה לא ייגמר. הבחור הזה ייקחתי בתוך ילד, כאילו הייתי מדריך שלו גם. אז זה מאוד לא פשוט, זה סיפור שעד עכשיו אין לנו כל התשובות, אבל זה מקרה קשה שמבינים שזה יכול לקרות לכל ילד. בגלל זה אנחנו עובדים הרבה כדי שהם לא יהיו שמה, שהם יהיו במסגרת יותר טובה, שיהיו דברים בערב, שיהיו שיחות, שאם יש להם בעיות, שיש להם למי מדבר, למי לפנות מהר. נכון לעכשיו אין תקציב. והילדים האלה ועוד אלפי ילדים אחרים יחזרו להסתובב ברחוב ולהעביר את הזמן. ותוכנית מחוברים ועוד עשרות תוכניות אחרות פשוט ייעלמו. אם הם רוצים שזה יהיה אותו דבר, שהם ימותו, כאילו אי אפשר לסגור את זה, אני לא רואה את זה פשוט נסגר. אין תקציב, קורונה. אין מה לעשות, אבל חייב. אין מצב שסוגרים לנו את זה. כסף, נכון, כאילו זה חשוב, אבל ילדים יותר.